רוצה להזמין אותם עכשיו לבמה. פרופסור דניאל זייפמן, נשיא מכון ויצמן, אורי אדוני, שותף בקרן ההון סיכון JVP, מנהל מעבדת המדיה, וגילה בן הר, מנכ"לית המרכז לטכנולוגיה חינוכית. אני ברשותכם מצטרף אליכם. אני אתחיל עם פרופסור זייפמן. מכון ויצמן למדע מוכר בעיקר ככזה העוסק בחקר ולימודי מדעי הטבע, כדוגמת כימיה, ביולוגיה, לצד מתמטיקה ומדעי המחשב, זה תיאור די הגיוני. יש עוד פעילות שלמדתי עליה, אני מודה לאחרונה, שהיא מרוכזת תחת מכון דוידסון לחינוך מדעי. פונה לתלמידים, מורים לציבור. איך אתה רואה את מכון ויצמן משתלב בענף ההייטק, הן ככזה שמפתח טכנולוגיות שיכולות, אפשר להזרים לענף, והן ככזה שמוציא תלמידים שמשתמשים בטכנולוגיות האלה? אוקיי, אז פחות או יותר הגדרת את מכון ויצמן נכון, מקום שבו עוסקים במחקר מדעי, לא ננסה להגדיר תחומים, כי עם הגדרת התחומים היא יכולה להיות בעייתית, יש דברים שאין לי מושג אם הם נמצאים במדע המחשב, בכימיה, בפיזיקה או בביולוגיה אפילו. הדברים מאוד מתערבבים, וזה חלק מאוד מאוד גדול של מכון ויצמן. החלק השני של מכון ויצמן הוא באמת ההשערה המדעית, האוריינות המדעית, שבו אנחנו מעסיקים לא רחוק מ-200 אנשים ותקציב של 40 מיליון שקל במכון דוידסון, שהמטרה שלו הוא להנגיש את המדע לקהל הרחב בכמה מטרות. אני רק רוצה לציין את זה. הדבר ראשון שאני חושב שכולם מסכימים, שאם אנחנו רוצים שיהיו לנו עוד מהנדסים ועוד מדענים, אז כדאי שנחנך אותם מהתחלה ונגרום לכך שבאמת יתלהבו מהמדע, אז זה טריוויאלי. הדבר השני שהוא טריוויאלי זה שאנחנו חיים פה בחברה טכנולוגית. לא ייתכן, אפילו אם אתה לא רוצה להיות מדען, שאתה לא תדע מה זה טכנולוגיה, כי כשאתה תלך לרופא והוא ישאל אותך אם אתה מעדיף MRI על פני CT, ואם אתה לא תדע מה זה הדברים האלה, אז אולי אתה יכול להתבלבל ולא לקחת על עצמך את ההחלטות הנכונות. אני לא מדבר אפילו על מה שכתוב על המקרר שאתה צריך לקנות אותו, שאין לך את המושג מה בדיוק כתוב שם, ועם קילוואטים זה לא במקרה נפח. אז כי אנשים באמת לא יודעים, אז זה הדבר השני. ויש את הדבר השלישי שאני רוצה רגע לציין שלא פחות חשוב לנו, והוא בדרך כלל נעלם מעיני הציבור, והעובדה שחינוך מדעי הוא החינוך היחידי שמעניק לילדים ולמבוגרים שיעורים בחשיבה מאוד פורמלית. למה? כי לימודי מדע הם מאוד מאוד שונים מלימודי מוזיקה או מלימודי אומנות או מלימודי כל דבר אחר, ועוד פעם, זה לא שזה יותר טוב או פחות טוב, זה מאוד שונה. אתה יכול להיות מומחה לג'אז מבלי לדעת שום דבר במוזיקה קלאסית. אין שום בעיה, אתה יכול להיות אפילו הנגן ג'אז המפורסם ביותר בעולם מבלי שתדע שום דבר אחר במוזיקה. זה לא קורה במדע. במדע יש מבנה מאוד מאוד ברור שאותו אתה צריך לקיים ולחנך אותו על פיו, ולכן כשאתה מחנך אנשים במדע, אתה נותן איזושהי חשיבה רציונלית יותר, ואתה מלמד את האנשים שאם אתה רוצה לדבר על משהו, אז כדאי שיהיה לך נתונים, כדאי שתוכל לעשות אנליזה, כדאי שתוכל להגיע למסקנות, וכל הדברים האלה הם מקשה אחד שאותו אתה צריך לקחת ביחד. אז מכון ויצמן רואה את עצמו בתוך המטרות האלה, כי הייתי אומר, מנסה אפילו להוביל, אני ככה רוצה להגיד, עוד פעם, לא בחינוך הפורמלי דווקא, אלא יותר בחינוך לקהל הרחב, כדי להנגיש את המדע הזאת, כדי להפוך אותו למשהו שאנשים יאהבו, יבינו, יתחברו, גם יבינו את הערך שלו. עכשיו, דבר אחרון, אני לא רואה את מכון ויצמן מוציא טכנולוגיות שהן למטרת חינוך. את זה לא, למה? כי מדע במכון ויצמן הוא לא מדע של טכנולוגיה, הוא מדע של סקרנות, הוא מדע בסיסי. מה שמעניין אותנו זה לא לפתח את הטכנולוגיה האחרונה או את האפליקציה האחרונה. אני לא אומר שזה לא חשוב, זה פשוט לא המטרה של המכון, אלא דווקא הפוך, אנחנו עוסקים במחקר בסיסי, והוא כל כך בסיסי שבעצם אנחנו אומרים שלא מעניין אותנו כל כך מה יוצא ממנו. ואני אומר את זה בצורה די בוטה, מעניין אותנו מהם המדענים, לא המטרה. למדנו דרך ההיסטוריה של המדע שאת הדברים הגדולים לא נעשו על ידי כך שאנשים ניסו לפתור בעיה, אלא על ידי כך שהם ניסו להבין איך הטבע עובד. וכל המטרה שלנו זה להבין איך הטבע עובד. תודה. אז שמענו את נציג החינוך שרוצה ללמד ולחנך אותנו, ועכשיו נשמע את נציג המשקיעים שרוצה לעשות מזה כסף. קודם כל, אורי, ספר לנו קודם, מי זאת מעבדת המדע של JVP? אתם קרן, אתם אקסלרטור, מה אתם בדיוק? כן, אנחנו פחות, כמעט הפוך, ראיית העולם שלנו כמעט הפוכה לגמרי, אנחנו מסתכלים דרך איזשהו דולר סיין קבוע, אף על פי שאנחנו מנסים גם לעשות קצת דברים חברתיים. אבל לא היית מתנגד שאנשים שיצאו ממכון ויצמן? ההפך, אנחנו, האמת שאנחנו משתפים פעולה גם עם מכון ויצמן. האמת שאנחנו משתפים פעולה גם עם מכון ויצמן, גם עם אוניברסיטאות אחרות, יש שם הרבה מאוד שכל ו-IP שאנחנו משתדלים להפוך ליישומים, מה שלא תמיד קורה באקדמיה.
JVP קרן הון סיכון, ג'רוזלם ונצ'ר פרטנרס, אנחנו יושבים בירושלים, קרן בערך בת 20, מי שהקים אותה זה רל מרגלית, שהיום הוא כבר חבר כנסת, אז הוא לא פעיל. אנחנו מנהלים כביליון דולר, 980 מיליון דולר, ליתר דיוק, בכמה קרנות. משקיעים ב-early stage, זה אומר השקעות או בסיד, דרך החממות, יש לנו שתי חממות, אחת בירושלים, אחת בבאר שבע. בירושלים אנחנו עושים מדיה ואנטרפרייז סופטוור, בבאר שבע אנחנו עושים סייבר סקיוריטי וביג דאטה. והקרן, כשהחברות גדלות, אם הן טובות ובוגרות את החממות, אנחנו בעצם משקיעים בהן. בסך הכל דורגנו לאחרונה, שזה היה מאוד נחמד לנו ולמשקיעים שלנו, כאחת מעשר הקרנות הטובות בעולם. הם מדדו consistency of performance, כאילו מדדו לאורך 10 שנים אקזיטים והחזרים וכו' וכו', אז והיינו היחידים מישראל, אז ככה אנחנו מאוד גאים בזה. תומר, זה כמו פיזה, רק עם תוצאות טובות. אנחנו חברים טובים, אני להגיד משהו נגדם. ולשאלתך אם זה אקסלרטור או אינקובטור, אז בעצם החממות זה חממות של המדען הראשי. כלומר, אנחנו בעצם בהשקעות שאנחנו עושים, רק לסבר את האוזן, אנחנו רואים בסביבות 800 חברות בשנה, משקיעים בערך ב-8, אז 1 ל-100, זה הסטטיסטיקה. ולא כולם מצליחות, זאת אומרת, יש לנו רשימה מאוד יפה של אקזיטים, אבל יש רשימה עוד יותר ארוכה של חברות שלא הצליחו, ככה רוב הסטארט-אפים אגב לא מצליחים סטטיסטית. אז אנחנו משקיעים בעצם דרך המדען, כשבניגוד לחממות אחרות, אם אתם מכירים את המודל של המדען, המדינה שמה משהו כמו 500 אלף דולר ואתה צריך לשים עוד 15%, אנחנו שמים יותר, אנחנו משקיעים בדרך כלל עוד 500,000 או מיליון דולר מעל מה שהמדען שם, וזה מבחינתנו מאפשר לחברה באמת סיכויי הצלחה יותר גבוהים, כשהמדד שלנו בחממה להצלחה של חברה זה שהיא מצליחה לגייס כסף חיצוני מעבר לכסף הראשוני. יש חברות שמסיימות את תקופת המדען, זה בדרך כלל החממה, זה בין 18 ל-24 חודש. יש חברות שמסיימות אותו ומגייסות כסף, יש חברות שמסיימות אותו ולא מגייסות כסף, ויש חברות שמגייסות כסף תוך כדי התהליך. יש לנו חברה עכשיו, לא מזמן, גייסה אחרי חצי שנה מהקמה שלה 12 מיליון דולר מגורמים חיצוניים, מצליחה יפה. עכשיו היא הולכת לסגור עוד סיבוב גדול, אז ועוד פעם, זה לא בהכרח מייצג, אבל מספיק, אתה צריך כמה חברות טובות שמחזירות בעצם השקעה של קרן ונותנת את התשואה למשקיעים. אתם פעילים היום באופן רשמי או לא רשמי בתחום העתק? כשאני אומר לא רשמי, יש לכם חברות בפורטפוליו, למשל קוסרידר ואניקליפ, שאפשר להגיד שהן מעודדות תהליך למידה או אגרגציה של מידה? אז זהו, השאלה, זה בכלל שאלה, אני מניח גם בתחרות, מה זה עתק? זאת אומרת, איפה זה מתחיל, איפה זה נגמר ומה ההגדרות של זה? אני לא יודע להגיד. אני כן יודע להגיד שאנחנו רואים חברות שהן, נקרא לזה צבועות עתק, שזה יותר פלטפורמות לבתי ספר ולמורים וחינוך דרך משחקים וכל מיני דברים כאלה, אבל יש דברים נורא, לא יודע אם להגיד אפורים, כי הם מאוד צבעוניים דווקא, אבל הם אפורים מבחינת ההגדרה של לימוד מוזיקה באמצעות, זה חינוך, זה לא חינוך, משחק כזה שמלמד מישהו משהו, איזושהי יכולת קוגניטיבית, זה חינוך, זה לא חינוך. אז אני לא יודע בדיוק לשים את ההגדרה, אנחנו כן מסתכלים על חברות כאלה, יש לנו כמה חברות בפורטפוליו שהן על הגבול הזה, אבל אני לא יכול להגיד שיש לנו חברת אדטק. כן, ראינו לא מעט חברות, יש צ'אלנג'ז לא פשוטים, אפשר לדבר על זה טיפה אחרי זה, מה באמת, החברות שראינו, אחת הסיבוב, למה לא השקענו בעצם עדיין בחברת אדטק, אף על פי שאנחנו מאוד מאמינים בתחום ומחפשים חברות בתחום, אבל באמת יש גם לא מעט חברות שיש להן טכנולוגיה ואפשר, והרבה פעמים אתה מחליט מה האפליקציה שרוצים לעשות עם הטכנולוגיה, ולא תמיד אדטק זה האפליקציה הראשונה שהולכים אליה, בגלל כל מיני סיבות של שוק, של דיסטריביושן וכו' וכו', שזה לפעמים יותר צ'אלנג'ינג משווקים אחרים. אוקיי, תודה. אז לא בכדי גילה יושבת באמצע, כי אני חושב שהיא מייצגת את הנתיב הזהב בין שניכם. מי שרוצה לחנך ומי שרוצה גם לעשות כסף. זה מותר לעשות גם כסף במדינת ישראל. אני אקח מפה את הכסף ומפה את המדענים וסיימנו. אז קודם כל, למה לפתוח אקסלרטור של אדטק מתוך ידיעה שיש סיכוי שבוגריו יכולים לשתף פעולה עם מתחרים? זאת אומרת, גם מה היה ההיגיון להיכנס לתחום הזה? אוקיי, קודם כל השאלה, למה בכלל להקים את מיינדסט? אני חושבת שמטח, שהוא חברה לתועלת הציבור, שהוא כבר בין 43 ועוד מעט 44 שנה,
היה פורץ דרך למעשה מתחילת דרכו. הזכיר איתי קודם הוראה מותאמת, הוראה מותאמת פותחה במתח בשנות ה-80. מדברים היום על אדפטיב, תואם שהיה למעשה מעין אדפטיב לרנינג, כבר היה פורץ דרך בשנות ה-80. כך שמתח למעשה לאורך כל השנים חיפש פיתוחים חדשניים לתחום החינוך שיכולים לסייע ולהשפיע על מערכת החינוך. מתח לפני כשבע שנים החליט שכל נושא מארזי התוכן משתנים והלך לכיוון של פלטפורמות לספרים דיגיטליים. אבל עם הכל, כשהוא יצא עם פיתוח, הוא יצא אחרי שהוא עשה פיילוט בשדה ובדק אותו, ורק כשהוא היה מאוד בטוח, אז הוא יצא לשדה. ואחת התחושות הייתה שאנחנו רוצים לראות פיתוחים חדשניים, לעתים מהירים, איך פורצים או יוצרים אולי פרדיגמה חדשה, ואיך אולי מנסים להביא את תרבות הסטארט-אפ גם לתוך הפיתוחים בתחום החינוך, ולא תמיד יוצרים המוצר שהוא כבר עבר את כל אותה מערכת סיזיפית לעתים שאנחנו עושים אותה. אני אוכל לומר שהאמת האמיתית הייתה שיש לנו איזשהו advisory board שחלקו יושב בחו"ל, וישבנו איתם כמה ימים בניו יורק, שאבי גם היה שם, והראינו להם כמה מחשבות ראשוניות שלנו על פיתוחים, ופתאום נעצרו שם קבוצה שלמה של אנשים, אמרו חבר'ה אתם לוקחים פה סיכונים נורא גדולים, אולי תעבדו בשני קווים מקבילים, תמשיכו את הפיתוחים במתח פורצי הדרך שלכם ותפתחו ערוץ נוסף אחר שיותר סטארט-אפיסטי. אני חושבת שחזרנו מניו יורק אבי והתחלנו לבשל את הרעיון ואמרנו הולכים להקים משהו נוסף, ועם זה באנו לבורד שגם חשב רגע זה מסוכן וכן הלאה בגיוסי הכספים, ואז הייתה החלטה להקים את מיינדסט שכן ינסה לעודד סטארטאפיסטים צעירים. א', אנחנו מביאים חבר'ה צעירים לתחום החינוך והטכנולוגיה, שזה כבר, אני חושבת שערך מוסף מאוד גדול ברמה הממלכתית, וב', מנסים לראות מתוכם מהם אותם דברים, ופה אני עונה על החלק השני של השאלה, שאולי אנחנו כמתח נרצה לאמץ, ואולי הם הלכו גם לחברות אחרות, ופה אני אומר, אנחנו חברה מלכרית לתועלת הציבור. אז אם גם חברה מתחרה תאמץ משהו לטובת החינוך, נקבל גם את זה. אז קודם כל אני רוצה להודות לאותם אנשים בניו יורק, כי בזכותם יש לי גם עבודה. ווידוי קטן, אני בעברי עיתונאי, וכל עיתונאי יודע שחדשות רעות מוכרות יותר טוב מחדשות טובות. אז פרופסור זייפמן, ספר מה הסכנות שאתה רואה בשילוב טכנולוגיה בחינוך. לא יכול להיות שהסיפור כל כך נפלא. תראה, קודם כל אני חושב שאנחנו צריכים לנסות ולהבין טוב יותר מהו תפקיד המורה, וזה אחד מהסכנות שאני רואה. אני חושב שאם אנחנו חולמים שהטכנולוגיה תהפוך לחלוטין את הכיתה עצמה וילדים יוכלו להישאר בבית ולא יותר לשבת בכיתה עם חברים שלהם מול אנשים, אני חושב שאנחנו עלולים ליצור חברה לפחות שהיא שונה ממה שאני רוצה לראות. עכשיו אני למדתי גם לאורך השנים שמה שאני רוצה לראות זה לא כל כך חשוב, גם לא כל כך משפיע, שיש דברים הרבה יותר חזקים, אבל אני חושב שילדים שלומדים, המקום הראשון שהם לומדים לחיות בחברה זה בגן הילדים ואחרי זה בבית הספר. בבית הספר אין לו רק תפקיד של להעביר מידע, זה בכלל התפקיד הזה, אני בטוח שכולכם פה יודעים כבר עבר מן הזמן, יושבים פה אנשים שיודעים להעביר מידע ואתה דיברת על זה בצורה ישירה מבלי בכלל שתשב בכיתה, אבל אני רואה את בית הספר כתפקיד אחר, אני רואה את הכיתה כמשהו אחר לחלוטין, ולכן אם יש דבר רע בדבר הזה, אז אני חושב שאנחנו נאבד את הקשר החברתי, האמיתי, בין אנשים. יגידו אנשים אחרים, כולל ילדים שלי שכבר די מבוגרים, זאת אומרת הם בני 20 ו... שזה לא כל כך חשוב, אפשר לעשות את כל הדברים לדרך המחשב גם כן. אני מודה שקשה לי להתמודד עם הדבר הזה. אז אם יש דבר אחד שאני מפחד שיקרה, זה הקשר האישי שילך לאיבוד, הוא הרול מודל או הכיתה. מצד שני, תראו, ב-20 שנים האחרונות, היכולת התקשורת שלנו גדלו בצורה בלתי רגילה. אפשר לדבר בטלפון בזול, אפשר לדבר בווידאו קונפרנסינג, באימייל, בטוויטר, במה שאתם לא רוצים, הכל אפשר. היינו חושבים שזה גורם לכך שאנשים ייסעו פחות, כי אני כבר לא צריך לזוז, אני יכול לדבר עם כל אחד ובזול, מה זה בזול, באפס כסף, כמעט רגעית ולראות אותך איפה שאני נמצא בעולם בלי שום בעיה. אבל זה לא עובד ככה, דווקא אנשים ממשיכים לנסוע יותר ויותר. זאת אומרת, החברה מסרבת להאמין שהטכנולוגיה תחליף את הקשר האנושי. אז זה מרגיע אותי, זאת אומרת זה מראה שאולי כחברה אנחנו כן מעוניינים בדבר הזה, ופה אני רואה באמת את הסכנה, זה דבר אחד. הדבר השני שאני רואה כסכנה, ופה עכשיו אני מדבר על תחום מאוד מאוד ספציפי שאולי לא עניין הרבה אנשים, הוא תחום של לימודים לתארים גבוהים, שזה מכון ויצמן מתעסק. תראה,
חינוך זה לא רק עברת מידע, זה גם, זה, ליד, זה להיות ליד אנשים שיודעים. זה שני דברים שונים לחלוטין. עברת ידע, אני מאמין שאפשר לעשות את זה בווידאו קונפרנס או בכל התחומים האלה שבו אתה מלמד פעם אחת מול מצלמה ואחרי זה מיליוני אנשים יכולים לשמוע את זה ואתה אפילו צריך לעבוד יותר, עשית את זה פעם אחת, ובכלל זה אתה מעביר מידע. באיזשהו שלב אני מאמין שעברת המידע הזאת בצורה כזאת שהיא כיתה וירטואלית או איך שנקרא לה, הוא לא מספיק. אתה, אם אתה רוצה להתקדם בדבר הזה, וכאן אני רואה את זה במכון ויצמן, הקשר שלך, עובדה שאתה חי עם אנשים שעשו את זה ויודעים משהו, ובכלל בתוך המעבדה, וגם זה משהו חשוב, הוא אמצעי שיש להחליף אותו, לפחות כרגע, אני לא רואה את הדבר הזה. ולא הייתי רוצה שאנשים יחשבו שאפשר לעשות את הדברים האלה בצורה וירטואלית דרך המדע. לפני כ-5 דקות דיברתי עם גילה לנושא הזה, שאפילו מעבדה אפשר לבנות אותו לילדים וירטואלית. אפשר לשים את כל המכשירים במחשב, יסדרו את הדברים, יגרמו לניסוי לעבוד. תראו, אני פיזיקאי והפיזיקאי ניסיוני בתחום של פיזיקה אטומית. אני רוצה להגיד לכם, אני אצלי במחשב, כשאני מכין ניסוי, זה תמיד עובד. כשאני הולך למדע, זה אף פעם לא עובד. אז אני חושב שכדאי ללמד ולשמור על כך שאנשים יודעים שזה נורא קשה לעשות את הדברים האלה, ושזה רוב הזמן לא עובד. כי אם לא, אנחנו נאבד את הקשר בין היכולת של סימולציה, שהיא פנטסטית והיא בסדר גמור, למציאות שהיא הרבה יותר קשה. ואני עוד לא רואה שהמציאות הזאת אפשר לשים אותה במחשב. היא תהיה תמיד קצת סינתטית נקרא לה ולא אמיתית. שני הדברים האלה מבחינתי הם מהווים איזשהו מכשול. אז אתה לקחת אותנו לרמת המקרו העולמית, ואני באמצעות גילה רוצה להתמקד קצת במיקרו הישראלי. גילה, את מסתובבת סביב מערכת החינוך עוד דרך לימודייך האקדמיים בבית הספר למנהיגות חינוכית, ואת מנהלת בשנים האחרונות חברה שבעצם מזרימה טכנולוגיות למערכת החינוך הישראלית. מה הבעיה הגדולה ביותר של המערכת הישראלית ואיך אפשר לפתור אותה? אני חושבת שהבעיה של המערכת הישראלית היא בעיה של הרבה מדינות בעולם. אנחנו נמצאים בעולם משתנה, שהוא משתנה מהר מאוד, והמערכת, ואיציק אמר את זה בדברה בפתיחה, עדיין נשארת בכיתה המסורתית הרגילה של 35-40 תלמידים. הילדים, לפחות הצעירים, כבר חיים בעולם אחר. הם כבר נולדו לתוך עולם הטכנולוגיה, וגם דיברנו קודם, יכול להיות שדווקא הילדים הצעירים יביאו את האיזון בין המבוגרים יותר שחיים רק בטכנולוגיה, והצעירים שהטכנולוגיה היא חלק משגרת החיים שלהם, ויכול להיות שדווקא הם יעשו את האיזון בין הלא טכנולוגיה והטכנולוגיה. אני חושבת שאחת הבעיות שלנו זה, במיוחד בישראל, זה הפערים הגדולים מאוד בין פריפריה לבין מרכז. אנחנו מנסים היום מאוד לראות איך ניתן דווקא באמצעות הטכנולוגיה לצמצם מעט את הפערים ולהנגיש כמעט כל תוכן לכל תלמיד באשר הוא. אחת הבעיות שלנו זה חוסר במורים. יש לנו בעיה היום במורים לפיזיקה, יש לנו בעיה היום במורים למתמטיקה, יש לנו בעיה במורים לאנגלית, יש חוסר מורים. העלייה הרוסית הביאה מורים בלתי רגילים, רובם היום נמצאים לקראת פרישה. הלוואי ותהיה עכשיו עלייה רוסית חדשה נוספת או במדינה אחרת שיגיעו אותם אקדמאים שהגיעו אז. אז מדינת ישראל נמצאת היום בפער נוראי בין רצוי למצוי בנושא של מורים. אנחנו מנסים לראות את הטכנולוגיה כמנסה, ואני מקשיבה היטב לדברים שנאמרו, שטכנולוגיה לא יוכל להחליף את המעבדה, אבל אם היום אני אוכל להנגיש באמצעות תיכון וירטואלי לימודי 5 יחידות פיזיקה מתמטיקה לילדים בפריפריה שלפניכם בתי הספר שלהם לא היו מגמות במקצועות האלה. אגב, היום קיבלנו את הציונים הראשונים לבגרויות, אוכל לומר שהתרגשתי, אני חושבת שקיבלנו ממוצע יותר גבוה ממוצע ארצי. אז אני אומרת את זה בזהירות. נכון, אחת הבעיות שהכל וירטואלי זה fully online, זה המורים הטובים ביותר שמלמדים מאיזשהו מקום בארץ ילדים בפריפריה, ילדים דתיים, חילוניים. פתחנו כיתה של 17 תלמידים בדואים שלא היו שם ולא יכלו להיות שם. אז בחלק הזה אני חושבת שהתמהיל שאתה עושה בין הווירטואלי לבין ההנדס-און המעבדה, אנחנו מנסים היום לפתור את הבעיה ולנסות לפתח קיטים שהילדים יקבלו את זה בשלה הביתה ויוכלו להתנסות. זה עדיין לא תהיה המעבדה הנהדרת שתהיה במכון דוידזון או תהיה במכון ויצמן, אבל לפחות איך אתה מנגיש לכל ילד ולא משנה איכן הוא גר את אותם דברים איכותיים שהיית רוצה לתת לתלמיד בתל אביב או ברעננה. אז אני חושבת שבחלק הזה הטכנולוגיה יכולה לסייע לפחות לצמצם את הפערים בחברה הישראלית. אוקיי, תודה. אורי, אני מזהיר אותך, אני יכול להפיל עליך קלישאה. יצא לך בתכליות וכנסים, יצא לך להתראיין אצל עיתונאים, אתה יודע שיש משוואה קדושה בעיתונות, אם תחום מסוים מגלגל המון כסף, זאת בועה.
אז ברבעון הראשון של 2004 הגיוסים בתחום האדטק הגיעו לסי. תשכנע אותי שזה לא בועה. 14, כן. 14. תראה, אני כל פעם נופל למקום הזה של מה זה, את ההגדרות, מה זה בועה. אנחנו לא יודעים מה זה האדטק ואנחנו לא יודעים מה זה בועה. אנחנו לא יודעים מה זה האדטק ומה זה בועה. תראה, אם נגדיר בועה כאיזשהו overvaluation למשהו שהוא לא מחובר למציאות, כאיזושהי הגדרה ראשונית, בסוף מי שקובע אם יש בועה או לא זה השוק. זאת אומרת, אם מישהו חושב שמשהו שווה משהו והוא מוכן לשלם עבור זה, ובסוף השוק מוכיח שזה באמת שווה את זה, אז זה שווה את זה. זאת אומרת, אם אתה מוכר את האוטו שלך, תגיד, אני רוצה 500,000 שקל על אוטו, ומישהו ישלם לך את זה, אז הוא שווה 500,000 שקל. זה לא משנה שזה פיאט אונו מ-91. או מה שיש לך. את המרצדס, אני מודה לך שאתה מאחל לי שאני אקבל כזה מחיר, תודה. את הלמבורגיני שמספקים פה במתח. אבל זה באמת עניין של הגדרה. אני חושב שהעניין של הבועה הוא פחות מהותי. אני חושב שמה שחשוב לעניין של האדטק זה אם נוצר ורטיקל מעניין, שיש מספיק קפיטל בחוץ, בין אם זה בארצות הברית, באירופה, בישראל, שחושב שזה תחום מספיק מעניין להשקיע בו כדי לייצר value לחברות, למשקיעים, ובסופו של דבר להפוך לחברות מעניינות. אז יכול להיות שיש איזושהי אינפלציה, זאת אומרת, אני לא יודע אם הבועה זה ההגדרה, אבל יכול להיות שיש איזושהי אינפלציה בתחום של הרבה מאוד חברות. אנחנו רואים את זה, אגב, בעוד ורטיקלים אחרים, מכיר את זה טוב, אנחנו רואים את זה עכשיו, נגיד, שאנחנו היה סייבר, נהיה, יש לנו חממת סייבר, אז אנחנו רואים באמת, כל חברה את סייבר, ויש מלא. והיה גם סוג של ולואציות לפעמים גבוהות לשני חבר'ה שיצאו מ-8200, ועכשיו חושבים שהרעיון שלהם על הפאורפוינט שווה כמה מיליוני דולר. אז יש איזושהי אינפלציה לפעמים ברעיונות. שוב, השוק מספיק חכם כדי לעשות פילטרינג לרעיונות הטובים, לצוותים הטובים, לחברות הטובות, לטכנולוגיות המעניינות והחדשניות, ולקונספטים שבאמת עושים איזשהו דיסרפטיב לשוק. יש לך הרבה מאוד, זה נכון אגב בכל תחום. היו הרבה מנועי חיפוש, היו הרבה רשתות חברתיות, היו הרבה, אבל השוק יודע לסנן אותם, מלא אפליקציות, בסוף בדרך כלל הטובות, או החברות הטובות והמוצרים הטובים נשארים, כי השוק יודע להעריך את זה. אז יכול להיות שיש איזושהי אינפלציה בתחום האדטק, אני לא יודע ברמה של מספרים, אבל לא הייתי קורא לזה בועה, אולי הייתי קורא לזה אינפלציה. אני חושב שמה שהוורטיקל הזה, אם הוא קורה, ושוב, זה אני יכול להגיד מהניסיון שלנו על חברות שראינו בתחום, ושוב, כמו שאמרתי קודם, לא השקענו עדיין באף חברת אדטק פרסה, זה אולי מילה אחת, שאנחנו מסתכלים על חברה, אנחנו מסתכלים באופן גדול, אנחנו מסתכלים על שלושה דברים, אנחנו מסתכלים על הצוות, אנחנו מסתכלים על השוק, ואנחנו מסתכלים על המוצר. והצוותים הם טובים, הם מכירים את השוק, הם מאוד, הייתי אומר, passionate, הם באמת, אתה רואה אנשים עם ברק בעיניים, שזה בדרך כלל משהו שאנחנו מאוד מאוד רוצים שיהיה אצל יזמים. השוק הוא בשוק של צמיחה, והמוצרים לפעמים הם טובים. איפה שיש בעיה, לפחות מהראייה שלנו ומהניתוח, זה דווקא בסקלביליות ובגו-טו-מרקט. כלומר, כשיש חברת אדטק והיא רוצה להיכנס לבתי ספר, בארץ אגב זה נורא קל יחסית, כי כולם מכירים את כולם, והוא מכיר את הראש עירייה הזה, ומחר לו 200 טאבלטים, וכבר יש חברה, זה לא מייצג כלום. ואז אתה אומר, אוקיי, איך תחדור לארצות הברית? איך תחדור לסין? איך תחדור להודו? איך תחדור לגרמניה? ואז זה פתאום מערכות חינוך, ושרים, ופדרל כזה, וחוקים כאלה, וזה נורא מסובך. עכשיו, שוב, קרן הון סיכון, אם יש לך את זה מול אנטרפרייז סופטוור כזה, מידיה קומפני כזאת, סייבר, שאתה אומר, זה ממש לא בטוח, ושוב, כמו שאמרתי, יש לא מעט חברות לא מצליחות, יותר מאלה שמצליחות, אבל הדרך לפחות, ההיפותזה היא ברורה, הדרך היא קלה לתרגום אופרטיבי, לפעמים זה מצליח ולפעמים זה לא מצליח. אבל אתה יודע מה אתה רוצה לעשות. באדטק, במיוחד ב-early stage, אתה, אוקיי, אז יש את המוצר, עשיתם פלטפורמה לטאבלט בתוך הכיתה שיודעת לדבר עם המורה ותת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 ת
מחייבים את ההורים לקנות את הטאבלט, לא מחייבים, מישהו מסבסד את זה. כאילו זה נכנס למין עולם כזה שאתה אומר, יש לי עוד כמה חברות. הלוואי שהיה איזה מקום שלוקח את הסטארט-אפים האלה 6 חודשים ומעביר אותם את התהליך הזה.
מישהו צריך להמציא את זה לפני שנתיים וחצי. לא, זה בסדר, ואני חושב שפה זה מבורך מה שעשיתם פה, כי אני חושב שזה בדיוק התפקיד של אקסלרטור. התפקיד של אקסלרטור זה לקחת את זה ולשאול את השאלות ולעזור ליזמים להגיע לאיזושהי תובנה מוצרית, עסקית, שיווקית, שהיא טובה והיא בהירה שהחברה תדע מה היא רוצה לעשות מחר בבוקר ולגייס על זה כסף. אבל בסוף צריך להסתכל על זה, שוב, אנחנו מסתכלים על זה בראייה עסקית. אז השאלה היא, עד כמה זה סקלבילי? מה המהירות שזה יכול להיות סקלבילי? האם אתה יכול להיות קטגורי לידר? כי בעולם שלנו, אם אתה קטגורי לידר, אז אתה מקבל X value יותר, אתה מקבל פרימיה על הvalue שלך, כי אתה מוביל את התחום, יכול להיות שאתה המצאת את התחום, וזה תמיד בעולם של אלטרנטיבות. עכשיו, יש, אולי יש קרן 2 שזה ההתמחות שלה, שהיא שמה על הדגל, אנחנו אד-טק, יש כאלה שעושות קלין-טק, אבל הן בודדות, שהן לוקחות ורטיקל אחד, וזה מה שהן עושות. בדרך כלל חברות הון סיכון, קרנות הון סיכון, יש להם איזשהם שלושה, ארבעה תחומים שבהם הם מתפקסים, ותמיד יש לך אלטרנטיבה, ואז אם האלטרנטיבה הזאת היא נורא מסובכת, אז או שאתה עושה את זה מאלטרואיזם, ואז זה לא בעולם ההון סיכון, אתה עושה את זה, ואני יכול להגיד, יש לנו פרויקט חינוכי מקסים בירושלים, שש שכונות, underprivileged neighborhood, חמש יהודיות, אחת ערבית, נקרא JVP בקהילה, אבל זה נטו יזמות חברתית, זה לא לטובת ביזנס, זה לא אמור ליצור ביזנס, זה אמור לייצר באמת תהליכי חינוך יותר בריאים בשכונות הקשות האלה. או שאתה מסתכל על זה בראייה עסקית, ובראייה עסקית, התחום הזה של החינוך הוא נורא מורכב, ויכול להיות שחלק מהפתרון זה לנסות באמת לפשט את התהליכים, וזה יכול להיות גם ברמה לאומית, זה לא דווקא ברמה של עיר כזאת או מדינה כזאת בארצות הברית, אבל לפשט את התהליכים כדי ליצור אקוסיסטם שהוא יהיה יותר פשוט ויותר אטרקטיבי ליזמים ולמשקיעים, כדי שהדבר הזה באמת יקרה, ובסופו של דבר גם ייתן value למשקיעים. אני אציג לשלושתכם שאלה זהה, אני אבקש רק להשיב עליה יחסית במהירות, כי אנחנו תכף מעלים את הסטארט-אפים הבינלאומיים לתחרות. ראיתם טכנולוגיה שלדעתכם היא פורצת ערך ותעשה איזה שינוי משמעותי בעולם החינוך? יצא לכם להתקל, ואם כן, אז אנא שתפו אותנו. נתחיל ממך, אורי. שוב, אני לא יודע מה זה טכנולוגיה פורצת חינוך. שאלה פתוחה. יש תחומים, אני חושב שיש תחומים שהם פורצי דרך בהגדרה שלהם, חלקם אגב נמצאים במכון ויצמן, אני חושב שעולמות של קומפיוטר ויז'ן למשל זה דברים שהם פורצי דרך, אני חושב כל הנושא של סנסורים למיניהם שקוראים לעולם הזה היום IoT, Internet of Things, שבעצם מרגיש אותך ואתה פשוט עושה מה שאתה עושה, אבל אתה מייצר המון דאטה. ואני חושב שאם יהיו מערכות, אם הדאטה הזה תיווצר, בין אם זה דאטה מתלמידים, מהלימוד, מההתנהגות, מהפעילות, ויהיו מערכות שידעו לנהל את הדאטה הזה נכון, לנתח את זה, לתת לכל, לצורך העניין, אם אנחנו בעולם החינוך, לתת לכל תלמיד, לכל מורה, את הפידבק המאוד מאוד אישי שלו, כל העולם של פרסונליזציה, אני חושב שזה תחום שהוא צומח בצורה מאוד מהירה ובצדק, ואני חושב שכל העניין הזה של בעצם דיברו על זה טיפה קודם, אבל אני חושב שכל העניין של יצירתיות בכלל והבנה של איך הבן אדם פועל, מה הוא חושב, בדיוק אתמול פגשתי איזה מישהו מאוניברסיטת בן גוריון אפרופו, שיש להם איזושהי טכנולוגיה שאתה בעצם, אתה יודע מה אתה מבין מה אתה רואה בלי שאתה, המכונה יודעת שראית משהו אנומלי, אבל אתה לא קלטת את זה כי זה עבר ממך מהר מדי מול העיניים. אז כל מיני סנסורים כאלה שבעצם מבינים אותך ויודעים להתייחס אליך ולתת לך פידבק אישי בצורה טובה, אני חושב ששם יקרו הדברים היותר מעניינים. גילה? דרך אגב, יש איזו חברה ספרדית שתציג הערב שנראה לי שמכוונת לתחום. אני אומרת את זה בזהירות. אנחנו היום בהתנסות עם כמה מרכזי מו"פים, כמו מרכז המו"פ של אינטל, בהתנסות עם דברים שלנו, אבל אני אוכל לומר שאיפה שאני רואה פריצה דרך, ואני מסכימה דרך אגב עם כל הדברים שאמרת, אז אני לא אחזור עליהם, פריצה דרך שאני רואה שהטכנולוגיה עושה היום, דווקא בתחום צרכים מיוחדים, חינוך מיוחד. אנחנו היום מעורבים באחד המיזמים שנקרא טאצ'יט, שמאפשר היום באמצעות טכנולוגיה ליצור אפשרות לתקשורת אצל ילדים אוטיסטיים לבעלי פיגור, דברים שללא זה לא הייתה להם שום אפשרות ליצור תקשורת עם העולם. כך שיש מקומות נישות שהטכנולוגיה כמעט מצילה, דווקא בתחום החינוך.
תראה, זו שאלה מאוד קשה. אם אתה מסתכל על כל מה שאנחנו עושים בחיים, אז אתה רואה בכל, אני חושב, בכל התחומים מתקדמויות טכנולוגיות כל הזמן. בנושא של תרבורה, בנושא של רפואה, בנושא של אוכל, בקומוניקציה. לאורך 100 שנים האחרונות, הדברים התקדמו והיו דברים ששינו בצורה רצינית את מה שאנחנו עושים. כמו שנאמר פה, בתחום החינוך, אני זוכר את המהפכה הגדולה ביותר שחוויתי בבית ספר, לא למדתי בארץ, בחוץ לארץ, זה היה המעבר מעת נובע לעת רגילה. המהפכה הגדולה ביותר שאני מכיר בתחום הזה. ובאמת, תחשבו על זה שבתחום של החינוך הפורמלי, זה שקורה בכיתה, לא קרה שום דבר. זאת אומרת, מבחינה טכנולוגית קרה הרבה, אבל לא קרה שום, לא אפילו היה משהו רציף בנושא הזה, זה ממש נשאר, התפקידים נשארו אותו דבר, הסמכויות נשארו אותו דבר, המהות היא ממש שם. נכון, עכשיו מבינים את הלפטופ בתוך הכיתה ואת הטאבלט, אבל אתה יודע, זה רק מחליף, זה לא שינוי לעומק. לעומת זאת, בהרבה מאוד תחומים אחרים קרו דברים, לכן אנחנו עומדים פה באחד מן התחומים, אני לא יודע אם הוא בודד, אבל נראה לי ככה, מבט ראשון, שלא קרה כלום 100 שנה, אני אפילו הייתי אומר 150 שנה, לא קרה כלום. אני לא מזלזל במה שקרה, אני רק אומר ברמה של טכנולוגיה. לא הייתה שום התקדמות, זה נורא נורא מוזר. לכן אני אומר, אני לא ראיתי עוד טכנולוגיה שבאמת, ואני לא מומחה לנושא גם, אז זה שלא ראיתי זה גם לא הוכחה שזה לא קיים. אבל דבר אחד אני יודע, וזה בשבילך. אף אחד עוד לא עשה כסף מחינוך. עכשיו זה, תשמעו, תחשוב על כל התחומים. אפילו רפואה, בוא נאמר, שהיינו רוצים שגם אף אחד לא יעשה כסף ממנו, זה ברור לכם ש... חברות התרופות למשל, או עושות המון כסף מרפואה, ואפילו שתדעו או לא תדעו, מובילים את הרפואה לצורה מאוד מסוימת של רפואה. כי חברת תרופה רוצה למכור, אם תהיו בריאים, לא תמכור. אז תחשבו על זה רגע, ותראו איך חברות טכנולוגיות יכולים, ואני יודע על מה אני מדבר, בתוך מכון ויצמן, תראו איך חברות טכנולוגיות יכולים בעצם לכוון מערכת, שנראית לנו ציבורית ולמען האזרח, בכיוונים שהם אולי לא תמיד מה שאנחנו רוצים, ואפילו לא שמים לב לזה. זה עוד לא קרה בחינוך. עכשיו, אם ניקח עוד פעם את התחום של חברות תרופות, שאני אומר לכם, הם בעצם כמעט בצורה שאנחנו לא מרגישים, מכוונים את הרפואה, אנשים חושבים בצורה תמימה שכל המטרה שם זה באמת שאנחנו נהיה בריאים, תחשבו על זה שאם תקורה גלולה אחד ותהיו בריאים, מה קורה לשוק התרופות? זה פשוט לא טוב. אז תראו איך זה עובד. אז אני מקווה ולא מקווה בו זמנית שתהיה חברת סטארט-אפ בתחום החינוך, שתהפוך את החינוך. אולי לא בדיוק מה שאנחנו רוצים, היא תעשה מהפכה, משם תעשה הרבה כסף ותשנה לחלוטין את החינוך. ואני רוצה להגיד דבר אחד על זה. אני חושב שדבר ראשון שיקרה שם, ואני לא יודע מה הטכנולוגיה, הוא לא רק שתפקיד המורה ישתנה, אלא מי הוא המורה ומאיפה אנחנו מגייסים אותו, זה יהיה איש אחר לחלוטין. היום ההשכלה שמורה צריך כדי להיכנס לבית ספר הוא איזושהי השכלה שאנחנו יודעים מה היא וכל שיהיה בסדר, אבל ברור לחלוטין שביום שזה יקרה, ההשכלה שתידרש מהמורה בכיתה, כי אני מקווה עדיין שיהיה כיתה, תהיה השכלה אחרת לחלוטין. זה בכלל לא יהיה מדובר על מה שאנחנו עושים היום, שאנחנו רוצים שיהיה מומחה במורשת יהודית, בתנ"ך ובפיזיקה. כנראה יהיה מין דבר אחר לחלוטין. באותו מידה שכשפעם שהלכנו לחנות, והיה צריך לקנות כרטיס של החנייה, אז האיש שעמד שם והמקצוע שלו זה היה לספור את הכסף כדי להחזיר לנו את העודף, והיום ישר אוטומטי, ואת האיש שצריך אותו הוא מהנדס טכנאי שיודע לתקן את השער הזה. זה מקצוע אחר לחלוטין. מילה אחת, אגב, אני חושב שחברות הראשונים שכנראה יעשו כסף בתחום החינוך זה חברות המשחקים. אני חושב שעולם החינוך והמשחקים יש בו הרבה התממשקות ויש שם פוטנציאל. ורק הרחת לגבי מה שאמרת בסוף, אני חושב שדיברנו כל הזמן על הטכנולוגיה וזה, אבל מילה אחת על היוזר, על התלמיד, אני חושב שחלק מהפרדיגמה שצריכה להשתנות זה המולטי-דיסציפלינריות שלא קיימת היום, עדיין יש תנ"ך וזה והומני, והעולם הולך למקום שהוא הרבה פחות מוגדר, הגבולות הרבה פחות ברורים, הדיסציפלינות מתערבבות לחלוטין, ואפשר לראות את זה, קחו את החברות הכי גדולות בעולם, אני לא יודע אם, לא יודע מה, פייסבוק זה חברה טכנולוגיה, זה חברה רשת, זה חברה תוכן, זה לא משנה בכלל, הם חברה טובה. והמון חברות הן כאלה חסרות דיסציפלינות מוגדרות, ואני חושב שגם אנשים היום, גם מנהלים, אנחנו רואים מנהלים שאנחנו מגייסים, הם לא באים רק מאיזו דיסציפלינה אחת מוגדרת. חברות שקמות, אין בהם רק, חברה של 8 אנשים, הם לא 8 מהנדסים,
יש מהנדס ויש UI ויש UX ויש איזשהו סטורי טלר לפעמים ויש מרקטינג, זאת אומרת העולם הזה של, וכל אחד מהם יודע מה השני עושה ולפעמים מעורב ועוזר. אז אני חושב שחלק מה, יכול להיות שחלק מהתפיסה החינוכית העתידית שהטכנולוגיה יכולה לעזור לו, זה באמת איזושהי תפיסה מולטי דיסציפלינרית שהתלמידים בסופו של דבר יהיו הרבה יותר עשירים בידע, ואולי השאיפה האישית שלי שהיצירתיות לא תדוקה מהם אלא תפותח. כי אחד הדברים שאנחנו רואים זה שיצירתיות, מדקים את היצירתיות בסופו של דבר במערכת החינוך כמו שהיא, או לפחות זה השורה התחתונה, ואני חושב שהעולם של מחר, היתרון היחסי בסופו של דבר שיהיה לאינדיבידואלים ולחברות ולערים ולמדינות זה ביצירתיות שלהם. ואת היצירתיות הזה זה מתחיל שם, זה מתחיל בגן ובכיתה א', ולשם הייתי לפחות באופן אישי מכוון. רק לסיכום, אנחנו שומעים הצהרות וסיסמאות, אנחנו מכשירים את הילדים לעולם המאה ה-21, האם בדקנו מה אנחנו רוצים לראות שיהיה אצל אותם תלמידים, אצל אותם ילדים בעולם המאה ה-21, האם זה תלמידים שיצטרכו לשנן, או תלמידים שיצטרכו להיות מיומניות של חקר, של סקרנות, אומרים שהיום אנחנו נמצאים בעולם הלמידה, אז איך אני לומד בצורה אחרת, והאם באמת אנחנו נביא למצב שסביבת ההוראה והלמידה תשתנה לחלוטין, אני חושבת שזה האתגר הגדול ביותר. טוב, הפער בין האקדמיה לפרקטיקה מעולם לא היה גדול יותר, כי אני רוצה להגיד לך שהמורה הפרטית שלי בהרצליה למתמטיקה בחטיבת הביניים עשתה הרבה כסף מחינוך. אני רוצה שנודה ביחד לחברי הפאנל הזה, תודה רבה לכם על שהשארתם אותנו, תודה.